סבתא שלי קנתה לי אופניים גלגלי עזר ירוקות כאלה. היה לי ברור שאני לא הולך לרוץ אחריו, כי אין סיכוי שאני אעמוד בקצב הזה. והוא אוהב רולר בליידס, הוא טוב בזה, תמיד הוא אהב את זה. בשנייה הראשונה שירדנו למטה, הושבתי אותו, הוא ניסה להגיד אבא משהו, אמרתי לו יאללה בוא. עשינו טיול, התברר אחרי זה שכבר אחרי איזה 2 דקות אני כבר נסעתי בלי עזרה שלו ובלי כלום, חלק. זה היה נורא כיף, כי אני זוכר שעשינו מהרגע הראשון, התחלנו לנסוע. עשינו סיבוב לסבתא שלי ואז לאמא שלי. איזה כיף, כאילו סימן טבעי הבאתי את הבן שלי לעוד שלב בחיים. היינו באיזה יום שבת אחד בבית ספר היסודי, במגרש כדורגל. ביום שבת הזה עוד לימדתי את זה 2 או 3 חברים טובים שלו. כולל חבר אחד גם שהייתה לו איזה צלייה ברגל, וגם הוא הצליח יפה. והקסם הזה מצא חן בעינינו, וכולנו עמדנו בתור עם הילדים. ותוך כדי שאני מלמד את אחד החברים, אני חושב שזה אפילו היה מקס, אז אמא שלו אומרת, בוא היא מצלמת אותנו, ואומרת, יוסי זה גדול, זה סטארט-אפ. ואני מסתכל תוך כדי שאני מוביל את הילד, ואני מסתכל עליה, אני אומר לה, תגידי, נראה לך שאני יכול לקחת כסף על הדבר הזה? בבום תפס תאוצה אדירה. התחילו לרדוף אחריו כל מיני שילמד. את ילדיהם, כאלה שהוא מכיר וכאלה שהוא פחות מכיר, וככה זה הלך ופשוט צמח מעצמו, הוא רדף אחרי הצמיחה של זה מעצמו. האמת שעם הגדולה שלי, שהיום היא בת 14, ניסיתי ללמד אותה לבד. וגיליתי שאין לי סבלנות לזה ואני לא מצליח. אנחנו חיפשנו תקופה ארוכה דרך ללמד את אליעד לנסוע על אופניים, גם בשביל שהוא ייהנה יחד עם בני גילו, גם בשביל היכולות שזה תורם מבחינה מוטורית. ראיתי סרטון 1 או 2 שם ביוטיוב, אמרתי, רולרים גם ככה הוא אוהב, אז הוא יתחבר גם לזה שיבוא מדריך עם רולרים, שזה אולי עוד משהו. השיטה נראית שיטה פשוט, אבל אמור לעבוד. חיפשנו מורה שגם באופן אישי לוקח את זה כמשהו, כאתגר אישי, מעבר ללימוד הטכני, ומשקיע את הנשמה. אני חושב שהגישה חשובה פה. אני לא בטוח שלי יש את הגישה מספיק טובה כדי לתת לילד את הביטחון ולעשות את זה בכיף. זה משהו בסיסי לכל החיים, זה כמו לדעת לאופניים, לדעת לשחות, זה הדברים הבסיסיים של החיים. אחרי שיעור אחד היא כבר אכלה לבד, אחרי 3 שיעורים היה לה מספיק ביטחון לרתוב, ומאז היא רוכבת עם יוד, ולא היה לנו ספק שאנחנו הולכים על הרעיון הזה. וברור לי שעוד שיעור 1 או 2 הוא גם ידע לרתוב. הרגע היה רגע משמעותי שכולנו לא האמנו, שפתאום אליעד, יוסי עזב אותו ואליעד התחיל לרכב לבד בכוחות עצמו בצורה מלאה. ומשם אנחנו כל הזמן מתקדמים יותר, וזה בהחלט הוביל סוף שבוע שכולנו היינו מאוד נרגשים ובעצם הגענו לאן שרצינו כשלא האמנו שנוכל כל כך מהר לפרוץ דרך. והיום אליעד נוהג לבד בזכות יוסי. הילד האמצעי שלי הוא בן 5, וגם הוא לא יודע לרכב על אופניים. התוכנית היא שנסיים עם יונתן היום בשבוע הבא, ומיד תלמיד הבא, אם אשתי עוד לא קבעה תור, אז כנראה שהיא תקבע תור, כדי שעד יום כיפור נעשה וי על שניהם. האתגר הבא הוא שנצא לנהיגה בשטח. למה אני עושה את זה? עבודה שיש בה משמעות, עבודה שיש בה תכלית. א', כי זה כיף. שלא רק באים בשביל לגמור את החודש, אלא באים כי אתה מרגיש שאתה עושה משהו לאנשים, שאתה משנה אותם, שאתה נותן ואתה מקבל. בן אדם פשוט משתנה מקצה לקצה בטווח של מספר מצומצם מאוד של שיעורים, וללוות את זה, ובסופו של דבר עוד לשמוע על בסיס, לא יודע אם יומי, אבל לפחות כמה פעמים בשבוע לשמוע, הגשמת לי את החלום. אני חושב שבשביל זה אנחנו נועדנו לחיות פשוט. אנחנו עושים משהו שהוא מדהים, ושהוא יכול להיות מדהים בהיקף הרבה יותר גדול.
שפשוט כל אחד יהיה לו מובן מאליו שאם הוא הולך ללמוד לנסוע על אופניים במידה וההורים לא הצליחו ללמד אותו, אז הוא הולך ללמוד אצלנו, ושבשביל זה הוא לא צריך לנסוע לתל אביב. שפשוט בכל עיר מרכזית יהיה את המרכז, ובכל עיר מרכזית אנחנו נראה את הלוגו של יוסי קאט. אני חושבת שאתה אדם יוצא דופן, שהלכת דרך שהיא מרשימה בכל קנה מידה, ואני גאה בך ומאוד מאוד אוהבת אותך. שכל אחד יכול, אז זה יפה לשמוע את זה כלוגו, אז אני חושב שיוסי זה הבן אדם שיכול להפוך את הלוגו הזה למציאות, ובאמת כל אחד יכול. אני לא חושב שיש בן אדם שלא יבוא אליו, לא ייפול עליו בידיים ולא יצליח לעשות את מה שהוא רוצה להצליח. שזה מה שמשתחווה ומוריד את הכובע והלוואי עליי. הרולר הפחיד אותי, כי אני תמיד פחדתי על הרגליים שלא ישבור את הרגליים. אבל הוא התחיל עם רולר, ואני הייתי לפעמים עומד נפעם לראות איזה תנועות, באיזה קלות ובאיזה גמישות הוא עושה את זה. זה היה יוצא מן הכלל. כמדומני, הוא ביקש מאחד הרופאים שידבר עם יוסי, שזה מאוד מאוד מסוכן, ושישכנע אותו לא להמשיך בזה. נכון? כן. מאוד עזר, כי עד היום הוא ממשיך לעשות את זה. ועובדה שהוא עושה חיל, וזה המקצוע שלו. מי האמין בזמנו שזה מה שיקרה? ודבר שהתחיל כגימיק אדיר, הבית ספר הזה, צבר תאוצר ועובי ומשמעות אדירה, גם לך ולבני ביתך ולנו, חברים שלך. האמת שהסיפור שלי ושל יוסף הוא גם קצת סטארט-אפ, כי בשיחת טלפון הראשונה שלנו, יוסי אמר לי בסוף השיחה, תדעי לך שאנחנו סטארט-אפ. אני לא כל כך הסכמתי איתו, אבל... והרי אני כאן. אני בתחילה, למען האמת, קצת חששתי, כי הוא עבד בעבודה מסודרת. הולך בבוקר, חוזר בערב, עם משכורת מסודרת. מאיפה השיגעון לעזוב הכל ולעבור לאיזה מין רעיון שמי בכלל הגה וחשב שקיים ויכול להביא מזה פרנסה? אבל מה שעמד מאחורי זה והמנוע טורבו, אני חושבת זה שהוא הבין את הנתינה שיש בזה ואת העושר הגלום שיכול להביא לכל כך הרבה אנשים, ובעיקר נכים, שזה מעביר בי צמרמורת. כל סיפור שלו זה עולם ומלואו. וזה אני חושבת המנוע והדבר המוצלח ביותר. אני חושבת שאתה עושה עבודה לא רק נפלאה ברמה האישית, אלא עבודה גם גבוהה, רוחנית. היא לא רק פיזית, יש איזה משהו מאוד גבוה. ולטפל באנשים ולתת כל כך הרבה ממך. אז זאת הזדמנות בשבילי להגיד לך סחטן, ושתמשיך להגשים את החלום שלך, ושנגשים ביחד את החלומות שלנו, ושתמשיך לעזור לאנשים אחרים להגשים את החלומות שלהם. גאה להיות חלק מהתהליך, ללוות אותו מהצד, ולהרבה שנים טובות קדימה, אמן. בית ספר גדול, כי המותג כבר קיים, אבל שיהיה בכל חלקי הארץ. אולי הוא יוכל לפתח סניפים בעולם, who knows. זה לא שנה נפלאה, שנה מאושרת, עם הרבה מאוד הצלחה כי מגיע לו. נו, אז אתה רוצה שאני אלמד אותך? מה אתה חושב, אני ילד? מה זאת אומרת? הלו. מה זה, לאן? לאן?